הקתם אותי בסרטון הזה, ובגלל הנמרים אני מבינה למה את הדורט הזה אני אעשה בשירה, כי זה יותר מצחיק נראה לי ככה. 7 ילדים בחדר אחד זה הרבה, אבל מה נעשה? למה הוא התיישב ככה על המיטה? הוא חשב בהתחלה שזה כיסא. גם אח שלו עשה בדיוק אותו דבר, כנראה הם תאומים. הנה בורג מושלם, אנחנו אוהבים לשים את הברגים, כי זה מחזיק את כל החדרים. הנה נמרים. והנה עוד מיטות, והנה עוד ילדים עם פריצת דיסק, כי הם עולים. למה הם עולים כמו דחלילים? וכמובן צריך המון בגדים, כי 7 ילדים זה מלא, ובעיקר שלכל אחד יש נמר. מה זה צריך להיות? עוד מיטה. הילד שוכב. הרגו את הילד. מרחו אותו מתחת למיטה. כמובן צריך גם מגבות וגם הרבה ספרים, כי זה מה ש7 ילדים אוהבים. ווילונות.